היי, קנודי, אני רוצה להראות לכם את פן מן של סאונד טויז. זה אוטו פנר, והוא באמת טוב. נותן המון המון אפשרויות, כמו שסאונד טויז יודעים לתת. אז בואו נשמע אותו. אוקיי, אז די פשוט, בסך הכל אנחנו מזיזים את הסאונד מימין לשמאל, משמאל לימין, ונעבור פה על האפשרויות השונות. אז יש לי את הפיל שלי, שהוא נותן לי יותר ראשינג או דרגינג, אבל זה באמת משהו שאנחנו נראה אותו בתוך הסטפ רידם שלי, אנחנו יכולים לראות פה למטה, כן, מי שלא יודע, יש פה תמיד בפלאגינים של סאונד טויז איזה טוויק שפותח וסוגר, אז אפשר לראות פה איך אנחנו מזיזים את האפקט שלנו בתוך הסלוטים האלה, בתוך הכיסים האלה, ככה הם קוראים לזה, לפני, אחרי וכן הלאה. אם אני אבחר סוג אחר של מודולציה פה, אז אנחנו נראה גם אפשרויות אחרות. זאת אומרת, עכשיו אין לי את אותו אפקט שהיה קודם, עכשיו אני יכול יותר לשחק עם הימין שמאל שלי, עם האופסט. אם אני אבחר רידם, אני אקבל עוד פעם, פה יש לי ראשינג ודרגינג, ויש לי גם אפשרות של ווידס, דברים אחרים. אנחנו רואים שיש לי פה איזשהו אדיטור שמאפשר לי ממש לארגן את הצורה שבה הפנר הזה יזיז את הסאונד מימין לשמאל. מה שעוד אפשר לשים לב, יש פה פינג פונג עם איזשהו פילטר שאפשר לשחק איתו, ויש לי פה אנלוג סטייל שזה סוג של סטורציה, ויש פה כל מיני אפשרויות. אוקיי, מה שעוד אולי ככה אפשר לראות פה, אם אנחנו נבחר אפשרות של rhythm shape, אנחנו נראה פה את הצורה הזאת, ואפשר לשחק פה עם המבנה הזה כדי לייצר איזשהו פנר יותר מורכב, מתוחכם. יש פה גם אפשרויות של threshold, attack, release, כדי להכניס את האפקט ולשחרר אותו איך שאתם רוצים. אז זה פחות או יותר פנמן. מקווה שנהנתם. אם הכל בסדר, תמשיכו לעקוב אחריי, תעשו סאבסקרייב, נתראה בווידאו הבא. תודה רבה.